אז ככה, קודם כל, נתחיל מפה. התאריך היום א' אב, לא יודע, בלי קשר לשאר ההרצאה, אז זה שלושת השבועות בין המצרים, ותשעת הימים שלפני תשעה באב הם יותר מתוגברים מבחינת הזה. לא מקובל להכריז על דברים, אז זה לא הכרזה. גם בכל מקרה, הזמינות של זה בגיטאב אמור להיות, יש כבר גיטאב, אבל הוא ריק לגמרי. הזמינות תהיה עוד שבוע וחצי, שבועיים. אם אתם רוצים לעשות מנוי או לראות מתי זה מתעדכן, אז אין בעיה. הקוד שיש פה, יש פה מעט מאוד קוד, הוא הופעל, זאת אומרת, המערכת כבר עובדת, אבל לא נמצאת בגיטאב, אבל היא תהיה לגמרי. טוב, אז ככה. קודם כל, היסטוריה קצרה לגבי עצמי, והיא רלוונטית מאוד לדבר שאני אדבר עליו. יש בעיקר שני מוצרים שעשיתי בעבר, מוצרים, לא עבודות, לא פרילנס וכו', אלא מוצרים. המוצר הראשון היה תמיכה עברית ובעיקר דו-כיווניות ל-X Windows ומוטיף, מוצר ישן, עוד משנות ה-90, ומוצר חדש יותר, שהוא בעצם פרוקסי, שמאפשר, דרכו אפשר לקחת כל אפליקציית ווב, או ובסייט, או whatever, בדרך כלל אפליקציות ארגוניות, ולשנות בהם מה שרוצים, חיצונית, בלי לנגוע בסורסים שלהם, בלי הכל דרך התעבורה. למשל, יש תוכנות שעובדות משמאל לימין באנגלית, אפשר לעשות להם הוקוס פוקוס, לגרום להם לעבוד מימין לשמאל בעברית. זה מוצר עם המון המון יוזר אינטרפייס, צריך להגדיר על כל מסך, זה הולך ככה, זה הולך ככה, את האייקון, את האימג' הזה תהפוך, כי זה חץ, ואם הדברים מתהפכים, אני צריך להפוך אותו, את האימג' הוא אל תהפוך, כי זה הלוגו של החברה, של הלקוח, אז אנחנו לא רוצים שהוא יראה הפוך. עוד משהו שהוא חשוב להמשך, כמעט כל ענקי המחשבים היו לקוחות של זה. הזכירו קודם את אורקל שקנתה את סן, שתיהן נמצאות פה כולם, זה חד גדיה, כולם קונים את כולם. HP קנתה את דיגיטל שקנתה על ידי קומפאק, כולם היו לקוחות שלי וזה הולך ומצטמצם, גם את מרקיורים קנו. אז מכל הלקוחות המכובדים האלה לא נשארו הרבה. למה זה חשוב כל השמות המפוצצים האלה? עוד משהו אחד, בכל המקרים האלה, מה שאני אוהב, אפשר לקחת אפליקציה ענקית שעבדו עליה מאות שנות אדם, ובמקום להתחיל לעבור דבר דבר, אפליקציה עם המון יוזר אינטרפייס, במקום לעבור דבר דבר ולשנות, להתאים מסכים וכו', אפשר על ידי טריקים מאוד מאוד מתוחכמים, לא פשוטים, לגרום על ידי שינויים קטנים לכל המפלצת הענקית הזאת לעבוד בצורה שונה. זה מה שאני אוהב, כששינוי קטן מאוד עושה המון. אנשים יכולים לעבוד, לא יודע, הרבה שנות אדם, אני אוהב לעשות דברים קטנים, שיעשו פי עשרה יותר מהדברים הגדולים שהם עשו. ככל שהקוד יותר קטן, זה פחות עבודה, יש יותר זמן, לא צריך להעסיק אנשים, זה פחות בגים אם יש אחוז מסוים רשיו של בגים למספר שורות. מישהו אחר יכול יותר בקלות להיכנס לקוד, ללמוד אותו. בדרך כלל קוד קטן יש לו פחות API, זה פחות ממשקים. אנחנו מנסים לחשוב איך עם פחות ממשקים אפשר לתת למשתמש יותר. אז ככה, קודם ראיתם כל מיני שמות מפוצצים, חברות בינלאומיות, ענקיות, חברות ישראליות גדולות כמו תעשייה אווירית וכו'. ודווקא בתור אחד שבערך 100 פעמים מכר מוצרים, מוצרי תוכנה, לא משחקים או משהו כזה, מוצרי תוכנה תשתיתים גדולים לחברות כאלה, אז אני אומר שזה בלתי אפשרי לחברה קטנה. למה? אני פעם שאלתי לקוח שלי, לקוח חשוב, הייתה לי התלבטות האם לעבור מחברה של 4 אנשים לחברה של 8 אנשים. אחד השיקולים היה האם זה מקרב אותי לאקזיט. אז התעניינתי אצל אותו לקוח, זה סניף ישראלי של חברה בינלאומית גדולה, מפורסמת. שאלתי אותו, תגיד, החברה הבינלאומית שלכם, יש סיכוי יותר גבוה שהם יקנו אותנו אם נהיה 8 אנשים ולא 4? אז הוא אומר, לומר לך את האמת, אני לא רוצה לאכזב אותך, החברה שלנו, חברה שקנתה מעל 100 חברות, מעולם לא קנתה חברה של פחות מ-20 אנשים. 4 אנשים, 8 אנשים, זה שום דבר, לא מעניין אותנו. זה שקונים ממך את המוצר שלך ומתקינים אותו בבנקים וכו', זה לכשעצמו, זה דבר, אין לי מושג איך זה קרה. ככה הוא אמר. יש 3 סוגי מוצרים, אם נחלק, שוב, ISVs אגב, זה Independent Software Vendors, רוב ספקי, רוב חברות התוכנה
הם לא ספקי מוצרי תוכנה, אלא ספקי גולגלות, ספקי פרויקטים וכולי. לספק מוצר תוכנה זה דבר שאמור להיות, אם זה מוצר אמיתי, תשתיתי, ארגוני, דבר כמעט בלתי אפשרי ש-IBM או מייקרוסופט יכולים לעשות, אני או חברה גם של 20 אנשים לא יכולה לעשות. אז יש פה, נחלק את זה, ואני אומר את זה בתור אחד שעשה את זה 100 פעמים בערך. זה נס, כל פעם מהמאה הפעמים האלה זה נס בפני עצמו. אז קודם כל, או שאתם באמת איזשהו IBM כזה ואתם מוכרים מוצרי תוכנה כאלה, או שאתם מוכרים, מי פה הוריד פעם אפליקציה למובייל, כולם אני מניח. אז חלק מהפעמים אולי הורדתם משהו של אפל או גוגל או אדובי, אבל ברוב הפעמים הורדתם משהו, הורדתם נגיד איזשהו משחק, או לא יודע, לא בדקתם אם עובד שם, אם עובדים שם 200 אנשים או בן אדם אחד בחברה שעשתה את זה. אז אפליקציה של 99 סנט, אתם תצליחו למכור. כנ"ל אופן סורס. אופן סורס, אם אתם מספקים את זה, ועזבו כרגע איך מוכרים את זה ואיך עושים מזה כסף, יש לי הרצאה נפרדת על זה, לא בסקופ שלנו. אם אתם עושים את זה, אותה חברה שהשקיעה במוצר, לא יודע, עשרות אלפי דולרים, מחר אתם נעלמים, היא לא עבודה. היא תצטרך להשקיע הרבה יותר ממה שהשקיעה עד עכשיו, כדי ללמוד את זה, כדי למצוא מישהו אחר שילמד את זה וכולי, אבל היא לא עבודה. לעומת זה, אם מכרתם למוצר סגור, גם אם היא תשקיע מיליון דולר, היא לא יכולה, אם נעלמתם, הם תקועים. אם המערכת הפעלה משתדרגת והמוצר שלכם כבר לא עובד על הגרסה החדשה, הם תקועים. ולכן, הגעתי למסקנה פשוטה בשלב ההוא, באיזשהו שלב בחיים, אמרתי לעצמי להמשיך למכור מוצרים ארגוניים, זה כל פעם נס בפני עצמו, אני לא יודע איך הצלחתי לעשות זה כל כך הרבה פעמים, לא בונים על הנס, אני אעשה לעצמי תשתית, פיתוח, מה שהיום נקרא Development Framework, שאין היום חברה חשובה שמכבדת את עצמה שאין לה את זה, אני אעשה את זה באופן סורס, ומזה, לא יודע, אני אעשה כסף בעקיפין, לא משנה כרגע איך, אבל כולם יוכלו ליהנות מזה, זה אופן סורס, לא צריך לא GPL, לא שום דבר. ויש לי מיליון רעיונות, הבעיה שכל רעיון לכל משחק או דבר כזה, זה דברים שהקור הוא עשירית, 1/20 מהעבודה שצריך לעשות. העבודה מסביב, יש המון ממשקים שצריך לעשות בכל תוכנה. כשאנחנו כותבים לעצמנו סקריפט, אנחנו יכולים לעשות אותו בדקות, בשעה, והוא יעשה הרבה דברים. אבל כשאנחנו מספקים משהו ללקוחות, אנחנו צריכים user interface, סגור, אנחנו צריכים עבודה מול דאטאבייס, אנחנו צריכים input validation. בסקריפט שאנחנו כותבים לעצמנו, אנחנו לא צריכים input validation. אנחנו נדאג להכניס את הדבר הנכון, אבל פה כל אחד יכול, יש פה צריך authentication, צריך עוד 1001 דברים, שיותר מ-90% מהפיתוח בכל אפליקציה הולך על זה. אז אני אעשה את 3, open source, אני אוכל לספק את זה כי לקוחות ישמחו על זה, ואז כל פעם שיש לי איזשהו רעיון כזה של משהו שלוקח יום לעשות, אני לא אגיד לא, אני לא יכול לעשות כי ייקח לי חודש לעשות כי אין לי את כל הממשקים, אלא דרך התשתית הזאת אני אוכל לעשות את זה. טוב, אז הגענו ל-Datable JS, זה עדיין לא ה-SQL. זה פרמורק שהתכוונתי לפתח אותו. ה-SQL שאנחנו נדבר עליו זה השכבה התחתונה שלו. והרעיון הוא שיש by default, out of the box, ברגע שמתחילים אפליקציה, ברגע שאנחנו יוצרים נגיד טבלה, גריד מה שנקרא, יש לנו תמיכה באלף ואחד דברים, בכל מה שצריך. ויש פה רשימה, לא יודע, הפונטים קטנים פה, כל מה שצריך, למשל גיבוי, שחזור, צריך שזה יעבוד גם על הווב וגם על המובייל, צריך לעבוד מול דייטאבייס, כל הדברים האלה מתמחים out of the box. זה יהיה כמובן open source, הדברים פה שמופיעים באיטליק, זה דברים שלא היו, אז ככה, נגיד עוד מילה, מה הקשר למוצרים הקודמים. במוצרים הקודמים, היה לי פרמורק כזה סגור, קטן, פשוט, שעשה את רוב הדברים שמופיעים פה, אבל לא הכל. קוד סגור היה. הוא לא היה, הוא רץ בצד הסרבר, הוא היה מבוסס על C, בצד הקליינט על JavaScript, לא חשוב כרגע מה בדיוק, הוא היה סגור. והוא הגיע לגיל שלו, זאת אומרת, היום עם כל הבראוזרים המודרניים וכל הדברים חדשים שיש, הוא כבר לא מסוגל לספק את הסחורה. אז החלטתי לקחת אותו, לכתוב אותו מחדש באופן סורס, הכל בג'אבסקריפט, הכל וובי, גם הקודם היה רובו וובי, אבל פה ושם היה צריך לקודד דברים, באופן שאפשר לעשות המון דברים
בלי לקודד בכלל, או על ידי מילוי תפסים, תפסי ווב. הדגש היה, יש כל מיני דברים כאלה, וויקס או לא יודע מה, אבל פה הדגש הוא על דבר שהוא מיועד, הוא ביזנס אוריינטד, הרבה עבודה עם גרידים, טבלאות. קודם ראיתם את הרשימה של כל החברות שעבדתי מולם, תלכו לאיזשהו ארגון גדול, תסתכלו מאחורי הכתפיים של אנשים, אתם תראו שם המון המון גרידים, וגרידים עם המון המון צרכים והמון דברים שהם עובדים איתם. כל גריד, למשל, בלי שיש לו מולטי קולום סורט, מיון לפי יותר מעמודה אחת, הוא לא שווה, אי אפשר היום להשתמש בו. גריד שאין לו ימין לשמאל, דבר כזה, דבר בסיסי בארץ, אי אפשר להשתמש בו. יש עוד עשרות תכונות שבלעדיהן אי אפשר, גריד, אני מקווה שאתם יודעים מה זה, גריד זה כמו אקסל, בכל אפליקציה יש הרבה, בכל אפליקציה ארגונית, בכל אפליקציה של ביזנס יש הרבה דברים כאלה, רוב העבודה מתבצעת עם טבלאות. עכשיו, יש פה הרבה יומרות, הרבה דברים שאני לא נכנס לכולם. איך ידעתי ש... למה אני כל כך אופטימי ויודע שזה יעבוד ו... כי רוב הדברים כבר עובדים היום בפרמבורק הסגור שאני פשוט משכתב אותו מחדש. אז כמו שהם עובדים היום, אני יודע שהם גם יעבדו אחרי שאני אשכתב את זה, בתוספת כמה דברים שהם מכפילים ומשלשים את העוצמה של זה, ו... אבל הם קטנים יחסית. טוב, יש לנו כבר, היום התחום הכי חם זה פרמורקים. לא שום דבר אחר, לא ביג דאטה, לא. בארץ היו עד היום כמה מאות מיטאפס, אני לא מגזים, על פרמורקס. השמות אנגולר וריאקט, זה משהו מטורף לגמרי. אתם יכולים לראות מיטאפס, חלק מהם זה כנסים גדולים, באולמות גדולים. חלק מהם זה באולמות בינוניים, לא יודע, כמו בגוגל. אתם יכולים לראות 300 איש, לפעמים אוברבוקט תוך דקות. קרה לי פעמיים שראיתי תוך דקות מאז שנפתח מיטאפ, התמלא. היה פעם אחת, שני מיטאפס, בדיוק על אותו נושא, אני לא זוכר אם זה היה אנגולר או משהו אחר. אמרתי לבן אדם של המארגן של אחד מהם, למה אתה קובע את זה באותו זמן כמו השני? אז נחשו מה, שניהם היו אוברבוקט, עם וייטינג ליסט בשניהם. זה משהו מטורף מה שקורה פה. אז למה צריך עוד אחד? אז ככה, כי לקיימים יש הרבה חסרונות, ואני יכול לספר לכם מהסיבה הפשוטה שאני עברתי את כל הסיפור הזה, כי אני החלטתי שאני בהתחלה את הפרמורק שלי לא מתחיל from scratch, אלא לוקח פרמורק קיים, משתמש בו חלקית, ועם הזמן אני עוד ועוד חלקים ממנו מוריד עד שיש פרמורק עצמאי לגמרי. ובכן, בהתחלה התחלתי עם, התחלתי אפילו בלי jQuery, ואז דיברו על jQuery, זה היה ל-2010, ואז התחלתי, פיתחתי על גבי jQuery, ואחר כך על איזשהו framework שאף אחד כבר לא מכיר היום, ואחר כך על Angular. קיצור, כל פעם הגיע משהו חדש, והייתי צריך להרוס את הכל ולהתחיל מחדש. מה הבעיה עם כל ה-frameworks האלה? קודם כל הם ענקים, הם מפלצתיים, דיברתי קודם על קוד קטן, זה בדיוק ההפך הגמור. זה ממדים ענקים פשוט. יש אתר, גם הקוד שאנחנו בתור מפתחים שמשתמשים בפרמוורקס צריכים לפתח הוא מפלצתי. יש אתר בשם todomvc.com שמשווה את ה... עכשיו, אנשים מדברים שם על 100 שורות או כל מיני דברים כאלה. המטרה זה לעשות איזשהו todolist פשוט. זה לא 100 שורות, תספרו באמת כמה יש שם. כי כל... יש שם לקחו את כל הפרמוורקס, כמה עשרות פרמוורקס, בכל פרמוורק כתבו בדרך כלל אנשים שעשו את הפרמורק עצמו, כתבו דוגמה של todomvc. יש שם עשרות דוגמאות, תיכנסו לכל אחת מהן, חוץ מאחת של מייקרוסופט, לא יודע, כולם זה המון קבצים כל אחד והרבה דירקטוריז, וביחד מגיעים ברוטו, עוברים את האלף שורות. זה שלקחו את הסורס העיקרי מתוך כל זה ואמרו, לא, אנחנו רק 250 שורות, זה לא נחשב. וזה todomvc, האפליקציה הכי פשוטה בעולם. למה? מה קורה? כי במקור, דיברתי, הזכרתי jQuery. במקור היו ספריות ששרתו אותנו. עכשיו, יש מצב שלא המחשב משרת אותנו ולא אנחנו משרתים אותו. זה מצב לא טוב. פה הכל התהפך. אנחנו משרתים את הפרמורק. הזכרתי פה דברים מתוך פרמורק אחד ויחיד, שאנחנו צריכים להכיל, לספק לפרמורק, אחרת הוא לא יעבוד. יש פה templates, controllers, scope, factories, modules, views, providers, cons, values, services, directives, פה אני יכול להמשיך לקרוא, וזו רשימה קטנה מאוד, בסוף כתבתי, או בואו, הרשימה ממשיכה והיא אינסופית, וזה בשביל framework אחד,
בגלל זה תקומת הלימוד היא מטורפת. ועכשיו, תשאלו, אם זה כל כך גרוע, למה המיטאפס מפוצצים? ובכן, כולם חושבים שזה בגלל שזה כל כך פופולרי. אז עשיתי מחקר, ואגב, לירן נמצא פה? אוקיי, אז אני עכשיו, החצי הראשון של ההרצאה, אני יורד על פרמורקס אחרים, אבל תקשיבו, זה מה שיש, עם זה עובדים, וזה מה שנותן את התוצאות, ואחר כך תשמעו הרצאה מה כן אפשר לעשות בפרמורקס הקיימים, מן הסתם באנגולר, לפי המין, ומה שמסביבו, הסטק שלו. אבל אנחנו מציגים למה אנחנו רוצים לשפר את זה, למה אנחנו רוצים לתת אלטרנטיבה. אז ובכן, המחקר מעלה שלמה כל המיטאפס מפיצצים, אתם תראו שוב ושוב את אותם אנשים באותם מיטאפס. אנשים מגיעים, לא מצליחים ללמוד את זה, הולכים לקורסים, יש קורסים בלי סוף על הנושא. הקורסים גם הם כולם מפוצצים. בארץ לבד יש כל כך הרבה חברות שנותנות קורסים על אנגולר ועל ריאקט והרידאקס וכו' וכו'. אנשים פשוט לא מצליחים ללמוד את זה והולכים שוב ושוב. ומה קורה? עם הזמן גם, קודם כל, מסביב לכל פרמורק הזה יש עוד איזה 40, 50, 60 כלים ומערכות שלכל אחד מהם לבד צריך לעשות קורס בשביל ללמוד אותם. ובלעדיין אי אפשר לפתח. יש פה דוגמה, יש פה הרבה דוגמאות, כמה עשרות דוגמאות. האמת שחלק מהם חופפות לשף פאפט, אבל זה שליש או רבע מכל הדברים שיש, ואני מכיר אנשים שמכירים את הכל. זאת אומרת, כל דבר כזה פה צריך ללמוד. יש פה שפות תכנות שלמות. זאת אומרת, למדנו JavaScript, הלכנו על משהו שעובד בשני הצדים, גם server side וגם client side JavaScript, ואז מתברר שזה ES6 זה כבר שפה שונה לגמרי, ו-TypeScript, ויש פה, ובשביל זה יש את הבייבל שצריך ללמוד איך להשתמש בו, כדי שהוא יעשה טרנספילציה ל-JavaScript המקורי, כי הבראוזרים עדיין לא תומכים בו, ואנחנו מפתחים לכאורה ב-Angular, אבל אנחנו צריכים את ה-Ionic בשביל המובייל, ואנחנו, ואם זה בראקט, יש את הנייטיב, וג'נקיס, ולס, ובוסטרה, וגל, וויפק, רשימה אינסופית. וכל דבר כזה בשבילו צריך קורס שלם. עכשיו, מה קורה? הקצב של הדברים מתחדשים שצריך ללמוד אותם, זה לבד, זה full time job. זאת אומרת, אנשים לא מפתחים את האפליקציה שהם היו צריכים לפתח, כי בינתיים העולם מתקדם ורץ קדימה, וצריך לרוץ כדי להישאר במקום, כמו באליזה בארץ הפלאות. עכשיו, זה מטרה נעה. ואין תימות לאחור. הזכרתי אנגולר, יצא אנגולר 2, הכל צריך לסתום מחדש. בגלל זה ריאקט מצליח. כי כל אלה שעבדו באנגולר אומרים לעצמם, טוב, ממילא אני צריך לפתח הכל מחדש ללמוד, אז כבר נעבור לריאקט. עוד מילה על זה, גם מטאור. מטאור זה הפול סטק פרמורק הנפוץ ביותר היום. גם הוא, עכשיו, הכל כותבים מחדש, מחליפים לו את ה-user interface, מחליפים, אני חושב שהמיזוג פה הפסיק. תלחצו מה איפה שצריך. בגלל זה אנחנו רואים את הגרף הזה, גרף מטורף. גרף, אתם לא רואים אותיות קטנות. אוגוסט 5, 2016. זה היום. וזה לא איזשהו, זה w3text.com. וזה לא סקר או משאל דעת קהל, הם דגמו את כל האינטרנט. יש פה את אחוזי השימוש. המספרים באפור, לא רואים אותם פה כי הם כל כך קטנים, אבל האפור זה מתוך כל האתרים בעולם. צמצמו את האתרים שלא משתמשים באף אחד מהטכנולוגיות, כי יש אתרים שמסתירים את זה. אנחנו לא יכולים לדעת באיזה טכנולוגיות הם משתמשים. הירוק זה מתוך האתרים שאנחנו יודעים מה הם עושים. 96% משתמשים ב-JQuery. השמטתי פה כמה דברים שהם לא קשורים לפרמורקס. יש שם את הבוטסטראפ 12%. לא משנה. הראשון, הפרמורק הראשון, שזה אנגולר, הוא חצי אחוז. אתם יודעים למה ריאקט לא מופיע פה? פחות מ-0.1 אחוז. זה למטה, יש עוד טבלה של אלה שלא נכנסו. אז עכשיו, בתוך ארגונים כבר יש פרודקשן שמשתמש בזה. אתרים חיצוניים שמשתמשים בזה כמעט שאין. אנשים עדיין עסוקים בללמוד את זה, וזה מטורף. עכשיו, אני רוצה, אני היומרה שלי זה לא לעשות משהו שיהיה יותר קל מאנגולר או ריאקט. המטרה שלי, היומרה שלי, שכמעט כל אחד, גם מישהו שהוא בכלל לא מתכנת, פה מתכנתים מסתבכים עם זה. מישהו שהוא בכלל לא מתכנת, מבחינתי, הבת שלי, שהיא עוד לא בת מצווה, יוכלו לפתח עם זה. יש פה, אני לא יודע אם אתם מכירים את זה, תסכול של משתמשי מחשב.
תבחרו, לא יודע איזה... זה animated gifs. לא יודע, זה... animated gifs מאוד מפורסמים. בקיצור, יש כל מיני תסכולים למשתמשי מחשב, יש וירוסים, פתאום נכנסים, הכל, כל הקבצים נעלמו. אני רוצה לספר לכם, אנחנו בתור אנשי אופן סורס, התסכול שאנחנו הכי לא מודעים אליו, זה התסכול הבא, אני לא אקריא את זה מפאת קוצר זמן. יש, מה שני הידידים הכי טובים שלנו בתור אנשי אופן סורס? אחד זה ה-command line, והשני זה, יש עליו מחלוקת, חלק יגידו VIM, חלק יגידו EMAX, לא משנה כרגע, יש כאלה עם סאב-ליין. תנו לנו מקום שכותבים פקודות, שמדברים עם המחשב, ואנחנו מלאכים. משתמש 90 ומשהו אחוז ממשתמשי המחשב לא יודעים מה לעשות שם. מאבדים את הידיים והרגליים, מגיעים לדבר הזה, זה מהבהב, שחור, לא יודעים מה לעשות שם. בכוונה הבאתי Windows, זה כאילו קל, גם זה מאיים עליהם. אנשים רואים אותי, אני מגיע לארגונים, אני מכיר את המשתמשים. אני מגיע, אני פותח את הדבר הזה עם זה, או בלינוקס, אני פותח. הם רואים את זה, הם נבהלים. זאת אומרת, מה זה הדבר השחור הזה, ומאיפה צריך לדעת איזה פקודות לכתוב? תנו להם שדות מוגבלים, תנו להם אפליקציה וויבית אמיתית, תחשבו על ג'ימייל. ג'ימייל אין שום מקום שפשוט צריך לכתוב פקודות. אנחנו כותבים טקסט חופשי, כן, אבל זה רק מדברים עם אנשים אחרים, כותבים להם מיילים, אנחנו לא מדברים עם המחשב. אנחנו רק עונים על שאלות. יש פה הרבה מלל, זה לטובת מי שאחר כך ירצה לראות את המצגת, לקרוא אותה. אני לא אקריא, לא אתרגם את זה. ולכן, אני דוגל בדבר הבא, ואז נגיע ל-SQL. יש מונח low code או rapid app development, לא משנה. מבחינתי, השאיפה זה שכמה שיותר דברים, המשתמש יקבל out of the box. הוא צריך להתקין את האפליקציה שלי, את המערכת שלי, את הפרמורק שלי, וכבר יהיה לו משהו עובד. משהו שלא יעשה מה שהוא רוצה, אבל משהו עובד, ועם המון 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 פיצ'רים מסביב. זאת אומרת, אם יש לו שם נגיד טבלה, אז זה שהוא לוחץ למעלה על הקולום וזה מתמיין לפי זה, ולחיצה נוספת ממיינת הפוך, וזה שהוא יכול לעשות סרצ' על הקולום או סרצ' על כל הטבלה, כל הדברים האלה הם out of the box חייבים להיות. וזה שהוא יכול לגרור דברים או לשנות רוחב של המודע, כל הדברים כאלה שלמשל באקסל, כל אחד יכול לעשות את זה, בכל ספרשיט. אז זה אני רוצה ש-out of the box יהיה לו כבר כמה שיותר. מבחינתי הוא לא רוצה משהו שיעשה לו disable. לעשות enable למשהו שזה מסובך. לעשות disable לכל הדברים שמפריעים לו, הוא לא רוצה שהוא מפתח, הוא לא רוצה שהמשתמשים שלו יראו את זה, זה הכי קל בעולם. לעשות X'ים, disable'ים, לנטרל דברים זמנית או בקבוע. עכשיו, בעדיפות שנייה, אי אפשר בלי זה, יש לנו טפסי ווב שבהם, כמו בג'ימייל, אנחנו ממלאים דברים, אנחנו בוחרים מה כן, מה לא, איזה צבע יהיה פה, כל הדברים האלה. זה בעדיפות שנייה. איזה שדות יהיו לנו בטבלה, איזה וכו' וכו'. עדיפות שלישית, ביטויים. מה זה ביטוי? ביטוי חשבוני למשל, כל ילד בכיתה א' כבר יודע לעשות. אז ביטויים זה דבר שבשבילי להסביר למשתמש שהוא לא מתכנת, זה לוקח פחות ממעיט מאשר מה שאני צריך בשביל ללמד אותו תכנות. אז זה דבר שאני יכול לתת לאנשים שורה אחת, כן, שורה אחת שבה הם יגדירו, וביטוי זה יכול להיות גם regular expression, כמו שהזכירו קודם, אני יכול ללמד בכמה דקות כמעט כל בן אדם לכתוב regular expression ואפילו XPath ו-CSS selectors. ובעדיפות האחרונה זה JavaScript, וגם שם זה רצוי שזה כמה שורות בתוך סטאב. אני לא, אין לנו זמן להסביר את זה. אז עכשיו, אחרי שבזבזתי שוב ושוב זמן בלכתוב מחדש את כל הפרמורק, החלטתי לדחות את זה לשלב 2, קודם כל לכתוב את הלייר הנמוך, ללכת מה שנקרא bottom up. למה? כי SQL זה דבר שלא משתנה, עשרות שנים כמעט לא השתנה, יש כל מיני דקויות שמשנים שם. יצא SQL 2011 לפני כמה שנים, שהוא לכאורה מוסיף את מה שנקרא Temporal, שעוד מעט נראה מה זה, אבל זה מעט מדי, מאוחר מדי, מה שהוא הוסיף שם לא עוזר לנו הרבה, ורוב הדייטאבייסס לא ימצאו את זה. עכשיו, אז אנחנו קודם כל הולכים על SQL, NoSQL זה נחמד מאוד, אבל הוא נועד לדברים מסוימים כמו Big Data.
אני מנהל מיטאפ של PostgreSQL, שזה קבוצת בת של הקבוצה שאנחנו, של ועד המקור, של עמותת המקור, והייתה שם הרצאה של דוקטור רובן לרנר, שהדגים איך PostgreSQL, למשל, יכול לעשות כל דבר שNoSQL יכול לעשות, ויותר טוב. אז כרגע אנחנו יושבים על פוסטגרס על גבי לינוקס, אבל זה אמור לתמוך בכל SQL דייטאבייס בעתיד. כשזה שקוף, זאת אומרת, אם יש לכם דייטאבייס עובד, הוא ימשיך לעבוד. אפליקציה שעובדת מול הפוסטגרס המקורי, הוא תוכל לעבוד גם מול הלייר שאנחנו מוסיפים, התוספות שלנו. כל העסק מבוסס על stored procedures, מי שיודע מה זה. עכשיו, פה צריך להסביר, יש לנו, מה קורה, וזה נכון גם לגבי frameworks. יש לנו, קודם הזכרנו הרבה אלמנטים שיש, הזכרנו בהקשר של Angular, אם יש, שיש שם constants, ויש שם services, ויש שם controllers וכו' וכו', ולכל אחד מהם יש את ה-API משלו, וה-API מספק לו המון סרוויסים, הרבה שירותים ש... עכשיו, כתוצאה מזה, אם יש לנו הרבה סוגי אלמנטים, M לצורך העניין, והרבה סוגי שירותים שצריך לתת לכל אחד מהם, N לצורך העניין, אז אנחנו צריכים ליישם M כפול N, שזה מספר מפלצתי, אז או שנעשה את זה בתוך הפרמורק, ואז הפרמורק יהיה ענק, וגם ה-API שלו יהיה ענק. או שנשאיר את זה למתכנת, ואז המתכנת יצטרך לעבוד קשה מאוד, לבזבז המון המון זמן והמון תכנות. אז יש אפשרות שלישית, להפוך את כל סוגי האלמנטים לסוג אחד, ולהכניס אותו לתוך אותה טבלת SQL שכל הדברים נמצאים שם. אז זהו, יש לנו סוגי אלמנטים, הבאתי לא את כולם, יש לנו את הדאטה, הדאטה נמצא ב-SQL, בטבלאות, זה ברור. אבל לא רק הדאטה, אנחנו נכניס לשם גם את הסכמה. הסכמה זה אומר איזה שדות קיימים, איזה סוגי שדות קיימים בכל טבלה, איזה טבלאות קיימות, מה מפתח, מה לא מפתח. כל ההגדרות האלה שבדרך כלל DBA, המפעיל של הדייטאבייס, מגדיר. הדברים האלה בסופו של דבר הם גם טבלה. אפשר לעשות טבלה שכוללת את כל השדות וכל שדה באיזה טבלה הוא נמצא ומה הסוג שלו, ועוד כל מיני דברים כאלה. אפשר לעשות טבלה שכוללת איזה טבלאות יש וכולי. אז זה הסכמות. את היוזרים, האמת שאת כל הדברים האלה, הדייטאבייס מנהלים באמת בתוך טבלאות, אבל זה בדרך כלל טבלאות נסתרות או שהן לא סטנדרטיות, אין לנו גישה אליהן. אי אפשר לשנות אותם. אני הופך אותם לטבלאות לכל דבר, טבלאות SQL, כמובן עם ניהול הרשאות. אז יש לנו גם את היוזרים, איזה יוזרים יכולים להפעיל. כל ניהול היוזרים של הפרמבוק נמצא גם בתוך אותה טבלה. ה-views, definition, אפילו קוד. הקוד שלנו יהיה גם בתוך שדות ו... עכשיו, מה זה נותן לנו? אמרתי שיש הרבה שירותים שצריך לתת. אז פה אנחנו יכולים לתת עוד יותר שירותים, ולא צריך את ה-M כפול N שהיה לנו קודם. שירותים זה למשל, איך כל שדה צריך להציג אותו בצד השני, בבראוזר. אנחנו צריכים לעשות לו ולידציה, כשהיוזר מכניס אותו בתור input. אנחנו צריכים authentication, authorization, לכל הנתונים האלה, מה אפשר, מי יכול לשנות מה וכולי. ואגב, כשאנחנו בוחנים מי היוזר, גם זה נמצא בטבלה. זאת אומרת, כדי לעשות את האותנטיקיישן, משני הצדים האותנטיקיישן, משתמש פה באלמנטים האלה. סרצ'ים, כל הנושא, עכשיו, הנושא אולי הכי חשוב פה זה הטמפורל. ופה אני צריך, סליחה, אני אחרוג טיפה, הטמפורל זה הנושא הכי חשוב פה. מה אומר הטמפורל? הטמפורל, אנחנו בעצם הופכים את הדייטאבייס לתלת ממדי, לקובייתי. כשאנחנו משנים ערך, באיזשהו שדה, בטבלה, אז הערך הישן הלך לאיבוד. פה במקרה של טמפורל, נשארת עדיין רשומה עם הערך הישן, רק שבי דיפולט היא נסתרת. צריך לעשות פעולות מיוחדות כדי שהיא תהיה מוצגת. זאת אומרת, כל ההיסטוריה של כל הדייטאבייס נמצאת, כל רשומה לדורותיה נמצאת, כשיש לנו שדות שאומרים מה, ממתי עד מתי הרשומה, הערך הזה של הרשומה היה תקף, ומי שינה את זה, ואולי עוד כל מיני דברים. עכשיו, כדי לעשות את זה, רק בשביל דיברתי הרבה על גבוהה גבוהה, על חשיבות הגודל של הקוד, הקוטן שלו לצורך העניין, אז החבילה כרגע כוללת את שלושת הדברים האלה, שהדייטאבל SQL מיועד פותח באופן שכל אחד יוכל להשתמש בו, לאו דווקא לצורך הפרמבורק.
הוא השכבה הנמוכה של הפרמורק, אבל כל אחד יוכל להשתמש. אז יש פה את מספר הקבצים, זה בפוסטגרס. בפוסטגרס המקורי, הגרסה הכי חדשה שלו, זה מספר הקבצים. אני משתמש באיזושהי חבילה לא שלי, שהיא גם, כמו שאני אוהב, היא קטנה. תסתכלו, סדרי הגודל פה זה פחות או יותר אלפית, כאילו, אלפית. החבילה הזאת, הגודל של האלפית, ומה שיש לי זה אפילו הרבה יותר קטן יחסית. זה מספר הקבצים, קבצי הסורסים, זה מספר שורות הקוד. זאת אומרת, מדובר פה במשהו מאוד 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 זהיר כרגע, זה גרסה 0.0.1, זה עוד יגדל. כרגע יש 300 שורות אגב. לא, סליחה, 300 של SQL ועוד 93. 400 שורות כרגע יש בחבילה שלי. אני מניח שזה יגדל ל-2000, לא יעבור את זה, זה משהו. והוא אמור לעשות הרבה הרבה יותר ממה ש-2000 שורות אמורות לעשות. בגלל התחכום של ה... עכשיו, איך עושים את זה? אז קודם כל הוספנו כמה data types לדייטאבייסס. data types שכמה שזה נשמע אידיוטי, עד היום לא היו קיימים. תגיות ברוב הדייטאבייסס. טוב, אני לא אכנס לזה מפאת קוצר הזמן. יש את הנושא של temporal. שוב, temporal זה הזמן. ודוגמה. יש לנו... טוב, זה פוקימון גו. לא משנה, יש לנו פה... זה איך הדברים עבדו במקור. הייתה לנו פה טבלה, תתעלמו, זה ציורים בשביל שתדעו על מי מדובר, טבלה עם השם של המשתמש. עכשיו, הוספנו לטבלה, זה שאילתת SQL, שבדרך כלל DBAs מפעילים אותה. זו הוספת עמודה. הוספנו עמודה עם ערך דיפולט של 6. עכשיו יש להם, לשני הפוקימונים האלה יש משקל 6. אחר כך אנחנו משנים, זה נגיד פיקאצ'ו עשה, אחר כך רייצ'ו, שגם הוא משתמש, נכנס לטבלה הזאת, התקן את המשקל שלו ל-30. So far, so good. אצלנו זה עובד אחרת. אצלנו, קודם כל, הרשומה הישנה, הערך שלה לא נמחק. הוא פשוט הופך למעין מסתר. אם נרצה להציג אותו, נוכל לבקש להציג אותו, כמובן, אם זה לא נחסם. השאילתה פה היא לא שאילתה של DBA, של create או alter או דברים כאלה, אלא שאילתה שהיא שאילתת SQL פשוטה יחסית, ואנחנו מוסיפים בעצם שם, אנחנו בסך הכל מוסיפים עוד רשומה, לא מוסיפים עמודה שלמה, מוסיפים רשומה לטבלה קיימת. וזה גורם לנו להוסיף את זה של המשקל. פה אני מציג את זה כבר את הטבלה השנייה, לא את הטבלה הראשונה. זה הוסיף את הרשומה של את העמודה של המשקל. לא הוספנו פה שום עמודה, הוספנו לטבלה אחרת קיימת שהיא בעצם מתארת את השדות הקיימים, הוספנו לה שדה. אמרנו לה, טבלת שדות. עכשיו, אם אתם רואים, יש פירט של טיים. מתי, זה 2016, כאילו, בשני לחודש, אלה נוצרו. הרשומה הזאת, הערך שלה התעדכן בשלישי לאוגוסט, ולכן היא דרסה את הרשומה הזאת. על ידי הצגה רגילה אנחנו לא נראה את הרשומה הזאת. עכשיו, יש פה את מי שינה את זה. אז שתי הרשומות האלו הוכנסו במקור על ידי משתמש בשם פיקאצ'ו. זה בשם רייצ'ו, זאת אומרת, אנחנו יכולים לדעת גם מי שינה את זה, ועוד כל מיני נתונים. טוב, אני אסיים. השם של הפרויקט, השם שלו עשוי להשתנות, לכן גם עדיין אין הום פייג', כי אמרתי, כל דבר אני אוהב קטן, קוד קטן, גם דומיינים אני אוהב קטנים. עשיתי לבן שלי את הסרט בר מצווה הכי שווה שיש ברשת, באחריות, הוא נקרא אמיתי. אז חוץ מאמיתי.marmor.co.il ואמיתי13.co.il, יש את הכתובת הזאת, אמיתי, עם נקודה. לא צריך יותר, לא צריך co, לא צריך il, סלש, לא צריך זה. יש לי גם כתובת כזאת שעוד לא הצלחתי לשים עליה את הידיים, צריך לקנות ממישהו שלא צריך את זה. ולכן השם הסופי עדיין בסוד, ולכן אין פה הום פייג' של הפרויקט. יש פה כן את הגיט-האב. כרגע הפרויקט ההוא של ה-Datable SQL ריק. אני מניח שתוך שבועיים כבר יהיה שם תוכן. 3-4 שבועות כבר יהיה משהו שמיש להערכתי. זהו, שאלות? אז
עומר שואל, האם אני רוצה ליצור את הקסם של 2010? אז קודם כל, זה מביא לי להנחתה, כמו שאומרים. תודה על השאלה. הזכרתי קודם גרידים, כל הדברים שהם צריכים לתמוך. היום, למשל, באנגולר וריאקט, הם נותנים כל מיני גרידים. הגרידים הכי מתוחכמים שיש, לא נותנים את מה שלמשל JQ גריד נתן ב-2010. הוא נתן למשל right to left טוב. הוא נתן המון המון דברים. היום, אותם frameworks שאנחנו צריכים להכיל אותם, אנחנו משרתים אותם ולא הם משרתים אותנו, אין להם שום, מתוך כל החבילות, יש להם המון חבילות שמבוססות עליהם, אין שם אף גריד שנותן לנו את הדברים האלה. אז זה, הפרויקט הזה הותחל ב-2010, אבל עדיין אף אחד לא נותן את הדברים האלה, ולכן זה מאוד חשוב. חוץ מזה, ב-2010 הדברים היו הרבה יותר קטנים. אני שואף שגם היום הדברים יהיו קטנים כמו אז, אבל ייתנו הרבה, כמו שעדיין היום לא נותנים אחרים. אז זהו, עוד שאלות אחר כך, הבנתי שהזמן שלי תם. אז תודה רבה.